שנת תשפ"ג, נקדיש את השיעור לעילוי נשמת יואל שלום בן עליזה ורבי שמואל בן אהרון. פרשת השבוע, פרשת ויחי, מסיימת את חומש בראשית. ספרם של אבות פותחת הפרשה: ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה. השאלה שהמפרשים כולם דנים בה, למה התורה הייתה צריכה לומר ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה? לכאורה המילים הללו מיותרות. אם אתה כותב ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומעט שנה, ובשבוע שעבר קראנו שכאשר יעקב הגיע למצרים הוא אמר שהוא בן 130 שנה, ואם הוא חי 147 שנים, אז כל אחד יעשה לעשות חשבון, הוא ניתר בגיל 147, הוא בא למצרים בגיל 130, כמה זה 147 פחות 130? זה 17. אז למה התורה צריכה לעשות לנו את הסיכום הזה? ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. כותב בעל הטורים במקום, לומר שלא חיה ימים טובים לישראל בלא צער, אלא כמניין ויחי. ללמד אותנו שיעקב אבינו חי חיים טובים בלא צער כמניין ויחי 34. 17 שנה משנולד יוסף עד שנמכר, ו-17 שנה משהגיע יעקב למצרים ועד שנפטר. אלה הדברים שכותב בעל הטורים. בתנא דבי אליהו רבה בפרק ה' אומרים חז"ל, כיוון שבא יעקב מבית לבן ונמכר יוסף, היה יעקב אבינו בוכה ומתאבל עליו 22 שנה, שנאמר ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, ויבכה אותו אביו, וכי על יוסף היה בוכה, אלא אמר שמא נתחייבתי על שנשאתי שתי אחיות. אולי מה שקרה לי זה עונש על מה שלקחתי שתי אחיות, או שמא נהניתי מממונו של לבן או מהשלל של שכם. ובטלה הברית שקראת לי הקדוש ברוך הוא. הברית שהקדוש ברוך הוא קראת לי, הוא ביטל אותה. מיד נתגלגלו רחמיו של הקדוש ברוך הוא, ונתן ליעקב 17 שנה, סמוך לזקנותו, טובים מעין עולם הבא. מכאן אמרו, כל שהשיגתו שנה אחת טובה, סמוך לזקנותו, סימן יפה לו. וכל שהשיגתו שנה אחת רעה, סמוך לזקנותו, סימן רע לו. ממשיך התנא דבי אליהו ואומר, יעקב אבינו היה בטובה 17 שנה שהיה במצרים, והעלה עליו הקדוש ברוך הוא כאילו כל ימיו היה בטובה. הקדוש ברוך הוא נתן לו כאלה 17 שנים טובות, כאילו כל החיים שלו היו טובות, שנאמר ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. בעצם אומר לנו התנא דבי אליהו, למה התורה חוזרת ואומרת לך ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה? לומר לך שהשנים הטובות והיפות של יעקב אבינו היו כשהנים כל כך טובות, שהוא שילם לו כביכול באותם זמנים, הוא שילם לו כאילו הוא חי כל השנים שלו בטובה. ישנו ביאור על תנא ואליהו רבה, נקרא תוספות בן יחיאל, בעוד חף דלת, הוא כותב כך, 17 שנה אלו נתן לו הקדוש ברוך הוא כל כך הרבה טובה, עד שכבר עלתה לו נגד כל הצרות והאיסורים שהיו לו במשך כל שנות חייו. והקדוש ברוך הוא השפיע עליו כזה שפע, כאילו כל החיים שלו הוא קיבל, הקדוש ברוך הוא שילם לו עכשיו. שזכה לראות את בנו במלכותו, ואת כל בניו צדיקים, ומלאים כל טוב. וכן את כל כבוד שהיה לו במצרים, כמו שרואים שלאחר פטירתו, נאמר ויבכו אותו מצרים 70 יום. וכן כשיוסף עלה לקבור אותו, נאמר, והיה על אמו גם רכב, גם פרשים, והיה המחנה כבד מאוד. ולא מצאנו בחייה כזאת מעולם, ובשום מלך לא עשו לו כבוד כזה. ככה אומר הבן יחיאל. הוא מסיים, וכך יהיה בעזרת השם לעתיד לבוא, שישפיע הקדוש ברוך הוא כל כך הרבה טובה על כל אחד ואחד מאיתנו, כנגד כל הצרות והאיסורים שסבלו בימי הגלות. וזהו שנאמר, הזורעים במדמעה, וכך יהיה בעזרת השם ברינה יקצורו. אלה הדברים שכותב הספר בן יחיאל על מה שנאמר בתורה ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, שזה בא לומר את השפע הגדול שהשפיע הקדוש ברוך הוא על יעקב אבינו. בעל הטורים בפרשת השבוע
הוא עומד על נקודה מעניינת מאוד. כדרכו בקודש הוא תמיד מחפש מקומות שנמצאים אותה מילים בשתיים או שלוש מקומות, הוא מנסה לחבר אותם. אחד החיבורים שלו בפרשה, הוא עומד על המילים ויקרבו ימי ישראל למות. אומר בעל התורים, בכל התנ"ך מופיע רק עוד פעם אחת המילים הללו, ויקרבו. וזה שנאמר אצל דוד המלך, ויקרבו ימי דוד למות. מה הנקודה? אומר בעל התורים, הקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, אתה עשית קמ"ז מזמורים כנגד שנותיו של יעקב אבינו. יעקב אבינו חי 147 שנים, ולכן הוא אמר, הוא חיבר כנגדו 147 מזמורים, לכן תזכה, מה יעקב אבינו ראה את בנו מולך, אותו דבר גם אתה תזכה לראות את בנך מולך. דוד המלך גם יזכה לראות את שלמה מולך על כיסו. אלה הדברים שאומר בעל התורים. דבר אחר, דבר נוסף, אומר בעל התורים, מה יעקב לא הגיע לימי אבותיו, אבל דוד לא הגיע לימי אבותיו. יעקב אינו חי 147 שנים, לעומת אבא שלו חי 180 שנה. אותו דבר דוד המלך לא הגיע, אישה הגיעה להפלגה גדולה מאוד של חיים, והוא לא הגיע לאותם שנים. אלה הדברים שכותב בעל התורים. בעקבות המסקנה הזאת שכותב בעל התורים, שפעמיים בתנ"ך מופיע ויקרבו, כותב הלבוש, כותב אבודרהם, כותב הרמב״ם, שלכן אנחנו מפטירים בשבת זאת, ויקרבו ימי דוד למות. כאן נאמר ויקרבו ימי ישראל למות, שם נאמר ויקרבו ימי דוד למות, ושם הוא נותן את הצוואה שלו, יעקב אינו מצווה את הבנים שלו, ודוד המלך מצווה את שלמה, אז בעצם עתקה, יש כאן דמיון בדמיון, דומה בדומה. כמו יעקב אינו נאמר ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף, ומכין לו צוואה, אותו דבר, יש לך גם כאן, הוא מכין צוואה, אלה הדברים שמביאים כל המפרשים לדמיון שישנם בין שניהם. אם הם אומרים, אנחנו לא חולקים חס וחלילה, ודבריהם קודש קודשים. אבל אני רוצה ברשותכם ללמוד נושא מעניין, ואולי יש כאן קשר במבט אחר לגמרי, בין פרשת השבוע לבין הצוואה שדוד שנתן לשלמה. בואו נראה, נלך דבר דבור על אופניו, ויש לנו דבר נפלא, בעיקר שכתוב בכתבי רבי נתן מברסלב, השבוע היה יום ההילולה שלו. הוא כותב באחד המכתבים שלו, שברגע שנגמר חנוכה, הוא כבר התחיל לעבוד על פורים. זאת אומרת, הוא לא עבד על המשלוחי מנות, לא זה הכוונה, שהוא הולך לסדר משלוחי מנות עם טונה בפנים. אלא מה שהוא התחיל לעבוד זה מהבחינה הרוחנית, להכין את עצמו לפורים. טוב, אם אמר רבי נתן, אז אנחנו ודאי הלכנו לחפש מה הקשר שיש מיד אחרי חנוכה, איפה מתחבר לנו פורים. נו, אז פורים לא כל כך קשה למצוא אותו בפרשה, זה בעל התורים כותב במקום. אחד הדברים המעניינים, שבכל התורה יש בסך הכל, אני חושב, ארבע פעמים את המילה מיטה. מתוכם שלוש פעמים מופיע כאן אצל יעקב אבינו, ופעם אחת מופיע במכת צפרדיה, הוא בא בביתך, או בחדר משכביך, במשארותיך, מיטתך, שם גם מופיע מיטה פעם נוספת. אין בכל התנ"ך, שלוש פעמים מופיע מיטה והכל אצל יעקב אבינו. מה הקשר בין יעקב אבינו למיטה? בעזרת השם, עוד נדבר על זה פעם, ניתן שיעור שלם, להסביר את הקשר שיעקב אבינו למיטה. נדבר על מיטה בתת, לא בתף. בעזרת השם, בוא נראה. כותב כאן בעל התורים דבר מעניין. ויגד ליעקב היומר, הנה בנך יוסף בא אליך, ויתחזק ישראל וישב על המיטה. כותב בעל התורים, המיטה בית במסורה. בכל התנ"ך יש פעמיים המיטה. וישב על המיטה, והמן נופל על המיטה. המן נפל על המיטה אשר אסתר עליה. מצאנו שתי מיטות, יפה מאוד. מלמד שהצדיקים, אפילו כשהם חלשים, מתחזקים, שנאמר ויתחזק ישראל וישב על המיטה, ורשעים, אפילו בתוקפן הם נופלים, שנאמר והמן נופל על המיטה. עד כאן הדברים שכותב בעל התורים. נו, אז מצאנו, איך שיצאנו מחנוכה, אנחנו פוגשים את פורים. אבל אני רוצה ברשותכם ללכת לכיוון אחר לגמרי, ברצות השם יתברך, וללמוד כאן דבר מעניין מאוד בסייעתא דשמיא, ויהיה כאן דברים שיכול להיות שזה החיבור שיש בין ההפטרה לבין הפרשה. בסוף הפרשה, ממש בפסוקים האחרונים, לאחר שהולכים לקבור את יעקב אבינו, במערת המכפלה, כפי שהוא צבא, ועשו אבל גדול למצרים, כמו שהתורה מספרת בהרחבה גדולה,
וסבדו אותו ובכו אותו, וחוץ מזה גורנה התדוד, מהלך שלם שעל פי החתם סופר התחיל בכל המועד סוכות, אז נפטר יעקב אבינו, ועל פי החתם סופר הקבורה שלו הייתה בעשרה בטבת. כך כותב החתם סופר, אז תעשו חשבון מחג הסוכות עד עשרה בטבת, כמה זמן יש לכם? יש לכם שלושה חודשים, פחות או יותר, נכון? יש לך חג הסוכות, לא יודע באיזה יום, תתווה בחודש, יש לך חשבן, ויש לך כסלב, ויש לך טבת, פחות או יותר, יש לך 85 ימים שלקח המסע של הלוויה של יעקב אבינו מיום הקבורה ועד יום הפטירה, ועד מיום הפטירה ועד יום הקבורה. אלה הדברים שכותב החתם סופר. בשעה שהאחים חוזרים מהלוויה, מספרת התורה שהאחים באו לבקש מחילה מיוסף. הם ביקשו את המחילה הזאת לא בדרך ישרה, אלא מה? הם שינו מפני דרכי שלום, כך כותב רש"י במקום. הם באו, יש מחלוקת למי הם באו. כה תאמרו ליוסף, למי? ויצוו אל יוסף לאמור, אביך ציווה לפני מותו לאמור. למי הם מדברים? אביך ציווה. כותב רש"י במקום שהם פנו לבני בלהה. בני בלהה זה דן ונפתלי. הם פנו אליהם ואמרו, תעשו טובה, אתם ציו שליחים לדבר איתו. למה הם הלכו דווקא אליהם? כי כתוב בתורה בפרשת וישב, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו. החברים שלו היו בני בלהה ובני זלפה, לכן הם הלכו לבני בלהה. אז זה מה שכתוב ברש"י במקום. מי שיפתח תרגום יונתן בן עוזיאל, כתוב ופקידו יד בלהה. הם הלכו לבלהה עצמה, לא הלכו לדן ונפתלי, אלא הלכו לבלהה עצמה. ולמה הלכו לבלהה עצמה? כיוון שבלהה הייתה האמא המאמצת שלו, האמא החורגת שלו, אם אפשר לכנות את זה כך, כי ידוע לכולם שאחר פטירתה של רחל אמנו, יעקב הבהיר את משכנו באוהל בלהה. אחד הסיבות שראובן בלבל את יצועי אביו היה בגלל הדבר הזה, נו. אז ממילא הוא החזיק כל הזמן שבלהה היא באה במקומה של רחל אמנו. ברגע שרחל אמנו נפטרה, ובלידה שלה ילדה שלושה תינוקות, בלידה אחת, בנימין, וביחד איתו שתי תאומות, כמו שרש"י אומר על הפסוק, ותקש בלידתה, קיבלה בלהה לידיה שלוש תינוקות לגדל, שלושה תינוקות לגדל, את בנימין ועוד שתי בנות. פירוש הדבר, שהיא בעצם הייתה המגדלת של בנימין ובנות ואחיותיו, והמגדלת של יוסף, שמגיל שמונה לא היה לו אמא, והיא הייתה אמא המאמצת שלו, מלבד דן ונפתלי. דן ונפתלי היו הרבה יותר גדולים מיוסף הצדיק, כי הרי אמרה, קח את שפחתי ויבנה גם אנוכי ממנה, ועד לקח זמן עד שנולד יוסף. כשנולד יוסף היה יעקב מנו רק בן 91 הוא היה. פירוש הדבר שזה לקח זמן עד שנולד יוסף הצדיק. אז דן ונפתלי היו גדולים יותר, והאמא המאמצת של יוסף ובנימין הייתה בלהה, לכן הם באו אליה ואמרו, תעשי לנו טובה, תקשיב בבקשה ליוסף וכך תגידי לו. כה תאמרו ליוסף, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך. מה קרה עכשיו? מה הם עכשיו פתאום נזכרו לבקש? יכלו לעשות את זה בחיי האבא ולהגיד אבא ציווה. טוב, מה שקרה, על פי מה שכתוב במפרשים, קרה דבר אחד, בחזור מהלוויה, כאשר השבטים חוזרים מהלוויה של יעקב אבינו, מבקש יוסף לעבור ליד הקבר, ליד הבור ששם זרקו אותו. נו, הבור כתוב ידוע לכולם שהבור הזה היה ריק, אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו, כך אומרת הגמרא במסכת שבת, והבור ריק אין בו מים, אבל נחשים ועקרבים יש בו. במילה, יוסף הצדיק עבר טראומה. אני לא נכנס עכשיו איך השתנה לו המראה בעקבות מה שהוא חווה שם, כי ידוע לכולם שהנחשים והעקרבים האלה זה לא דבר סתם. ידוע מה שחז"ל אומרים, אם אדם נפל לגוף של אריות, אין מעידים עליו שמת. אדם נופל לבור של נחשים, מעידים עליו שמת. זה לא דבר פשוט שמכל חור יוצא לך איזה קוברה או פיתון ואומר לך שלום, מה שלומך? זה לא נעים הדבר הזה. השתנה הצבע, כך כתוב בחז"ל, שהחזות החיצונית של יוסף הצדיק השתנתה, הוא היה יפה תואר. והוא מכרו אותו ב-20 כסף, למה? אמרו, תראה איך הוא נראה, תראה איזה כחוש, ישב שם בבור. אז הוא חזר לבור ורצה לברך ברכה. מה הברכה לברך? ברוך שעשני נס במקום הזה. זה הברכה. טוב, כמובן שאדם שם מברך ברוך שעשני נס במקום הזה, אז הוא מברך.
יש הרבה אנשים שמברכים שעשה לי נס. יש לי חבר שתמיד שהוא עובר ליד הבית ספר, הוא מברך את זה. הוא אומר, ברור שעשה לו נס במקום הזה, שהוא שרד את המקום בשלום ויצא חי. בכל אופן, כל אחד עם הבור שלו. בקיצור, יוסף הצדיק אמר את הברכה הזאת, והברכה הזאת הייתה בכזה קול רעש גדול, וכזה מן כוונה, האחים נבהלו. חלפו כבר 39 שנים חלפו מאז שזרקו אותו לבור. 39 שנים חלפו, הוא מברך את זה בכזה מין, כזה מין מה שנקרא, כזה מין להט, כזה, אומר, וואו, תראה, חלפו 40 שנה, והוא חווה את זה כאילו זה היה אתמול בבוקר, מה, 40 שנה, הוא כבר מלך במצרים, כל העולם בא לקנות אצלו אוכל, הוא המיליונר מספר אחד בעולם, שולט על האימפריה, הוא מה שנקרא שולט, הוא הסין, כל התלג נמצא שם אצלו, ומה, אז זרקו אותו לבור, מה, אתה מעלה באוב, סיפורים מזמן, מה קרה? הם ראו כמה הוא זוכר את זה, אמרו, תשמע, אם הוא ככה בלעת מברך שעשה נס במקום הזה, מי יודע אם אנחנו לא נצטרך להטיל לברך במצרים שעשה לנו נס במקום הזה. תשמע, לא פשוט הדבר הזה, ודי מפחיד מה הולך להיות. זה סיפור אחד. בקטע השני, בשעה שיוסף חזר למצרים אחרי הלוויה, הוא הפסיק להזמין אותם לסעודות. עד אז הוא היה מזמין אותם לסעודות, הם היו חלק בלתי נפרד. מהסעודות שלו, בגלל שיעקב היה חי, אומרים חז"ל, היה יושב יעקב בראש, ולידו היה יושב יוסף. אחרי שיעקב נפטר, הוא חדל להזמין אותם לסעודות, ולא בגלל שלא היה לו כסף לממן את הסעודות, אלא מה? הוא לא רצה לשבת כשראובן נמצא למטה, וכשנמצא יהודה למטה והוא למעלה. אז כל זמן שאבא נמצא ואבא מדבר, אז אבא קובע מי יושב איפה. אבל כשאבא לא נמצא, ואני צריך לקבוע איפה יושבים, אני לא יכול לשבת איתם למטה, זה לא כבוד המלכות, לעלות אותם למעלה אני גם לא יכול, אז המילא אומר, עדיף שלא יהיה סעודות ולא יהיה שום חיכוכים ושום בעיות. האחים לא ראו את זה ככה, האחים ראו את זה בצד השלילי. מה הם אמרו? הוא לא מזמין אותנו, הוא שונא אותנו. אם היה אוהב אותנו, רק מה אבא היה, אז הוא הזמין אותנו. עכשיו אבא איננו, נגמר האבא, הלך הכל. נו, אז הם ככה הסתכלו עליו, כמו שחזל אומרים, אתם אומרים שהקדוש ברוך הוא שונא אתכם, אתם שונאים אותו, אז אתם חושבים שהוא שונא אתכם. הקדוש ברוך הוא לא שונא אתכם, אהבתי אתכם, אמר השם, חס וחלילה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו אהבת נפש. טוב, איך כתוב, ראיתי מביאים בזוהר כתוב, ויוגד ליוסף עיני אביך חולה, כותב הזוהר, ויוגד ליוסף עיני אביך חולה, יוסף זה כנסת ישראל. ויוגד לכנסת ישראל, אביך הקדוש ברוך הוא חולה אהבה על כנסת ישראל. ויוגד ליוסף, הנה אביך חולה, הקדוש ברוך הוא חולה אהבה על כנסת ישראל, כך אומר הזוהר הקדוש. טוב, רבותיי, הוא לא מזמין אותם לסעודה, ואומר התרגום יונוס בן עוזיאל. הוא לא הזמין אותם לסעודה, אומר התרגום יונוס בן עוזיאל, אתם חשבתם עליי רעה, אתם חשבתם שאני לא מזמין אתכם בגלל מה? בגלל רעה, אבל השם חשבה לטובה, הוא רואה שמה שלא הזמנתי אתכם, אתם יודעים למה לא הזמנתי? כדי שאני לא אצטרך להתמודד עם זה שראובן יושב למטה ויודע למטה, עדפתי לו לעשות את הסעודה. עד כאן הדברים. שתי הנקודות האלה הביאו את האחים למסקנה שצריכים ללכת לבקש מחילה לפני שיוסף עושה משהו. המילים שהם משתמשים בהם, זה מופיע כאן בתורה, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך. האמת היא, אם הייתי יכול, הייתי נותן שיעור שלם רק על הפסוק הזה, להסביר מה זה קוד תאמרו ליוסף, אנא סנה פשע אחיך וחטאתם כי ראה גמלוך, ואחרי זה עוד פעם, ואתה סנה לפשע עבדי אלוקי אביך. כבר אמרת פעם אחת, מה עכשיו? פעם אתה קורא להם, וחטאתם כי ראה גמלוך אחיך, עכשיו אתה כותב לפשע עבדי אלוקי אביך, אז תחליט, עבדים, הם אחים, יש כאן המון דברים שצריכים לבאר בפסוק הזה. אני לא הולך עכשיו לבאר את זה, בעזרת השם, קדוש ברוך הוא ייתן לכולם אריכות ימים ושנים, ונוכל לבאר את זה בסייעתא דשמיא. מה שכתוב כאן, הם פונים ליוסף בבקשה, אומרים אנא, אנא סנה. צריך לדעת שבני עדות המזרח פותחים את התחנון במילה אנא. נכון? כך פותחים את התחנון, אנא. אחינו אשכנזים לא פותחים את זה, אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, לא אומרים אנא. אצל הספרדים אומרים אנא, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו. אצל האשכנזים אומרים אלוקינו ואלוקי אבותינו, בלי אנא. טוב. וגם לא, אין את השם השם בהתחלה, אצל ספרדים יש שם הוויה קודם. טוב, כל אחד יעשה בדרכו. ביום הכיפורים, הכהן הגדול כשהוא מתוודה, פותח באנה. אנה השם חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך. הוא בא ובקש במילה אנה.
אומרים חז"ל, למה הוא פותח באנה? לפי שהשבטים ביקשו מחילה מיוסף, השתמשו במילה אנה, באותם מילים שהוא השתמש, הכהן הגדול משתמש לבקש סליחה עבורו, עבור כלל ישראל, וכל הבקשות, אנה, השם, כפרנה, לחטאים ולעוונות ולפשעים, הכל מופיע שם במילה אנה, זה המקור. דבר נוסף, אומרים חז"ל, כשהכהן הגדול נכנס לקודש הקודשים, נאמר, בזאת יבוא אהרון אל הקודש, במה הוא בא? אומרים חז"ל, הוא בא בזכותם של השבטים. בזכות של השבטים הוא בא, שנאמר, וזאת אשר דיבר להם אביהם. בסוף הברכות מופיע שם המילה, וזאת אשר דיבר להם אביהם, ולכן הוא אומר, בזאת יבוא אהרון אל הקודש בזכות השבטים. ללמד אותך איזה כוח יש לבקשת המחילה הזאת שביקשו השבטים מיוסף הצדיק. כמה פעמים הם ביקשו? אומרת הגמרא שהם ביקשו 3 פעמים. מכאן לומדים חז"ל שאדם לא צריך לבקש מחילה יותר מ3 פעמים. טוב, לא ניכנס לסוגיה הזאת, אם הוא מחל להם, לא מחל להם, זה מחלוקת, רבינו בחיי, רישוינים ואחרוינים, כולם דנים, אני לא נכנס עכשיו, אם יש אפשרות לחלק את המחילה, הוא יכול למחול על החלק שלו, אבל הוא לא יכול למחול על החלק של השכינה, יש בזה דיונים רבים, כל זה נושאים שצריך לטפל בהם. אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על התשובה שאומר להם יוסף. אומר להם יוסף, אל תיראו, כי התחת אלוקים אני. מה אתם? אני יכול לעשות משהו, אני במקום הקדוש ברוך הוא. אתם חשבתם עליי רע. אלוקים חשבה לטובה. אתם רציתם לעשות רע. הצלחתם? לא. אז מה אתם עושים? אני יכול להיות במקום אלוקים? הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם, ואתם רציתם שיהיה רע, נהיה לזה טוב, וגמרנו, אני לא יכול לעשות לכם אותו דבר. אני לא יכול לעשות לכם רע ושיצא מזה טוב. רק הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את זה. טוב, אלה הדברים שיש כאן. לפני שאני אמשיך, בוא נלמד בעל הטורים. עומד בעל הטורים, המילה התחת מופיעה 3 פעמים בתנ״ך. תחת יש הרבה, עין תחת עין, שן תחת שן, זה מופיע הרבה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה. המילה התחת מופיעה בסך הכל 3 פעמים בתנ״ך. פעם אחת אצל יעקב אבינו, בשעה שרחל אמנו באה לבקש ממנו בקשה, שמה? שהיא רוצה בנים. מה אומר ליעקב אבינו? התחת אלוקים אנוכי. אשר מנע ממך פרי בטן. הפעם השנייה הבן שלו עונה תשובה לאחים שבאים לבקש מחילה, מה הם אומרים? התחת אלוקים אני, אתם חשבתם עליי רע. הפעם השלישית, אומר בעל הטורים, מופיע בספר שמואל ב' בפרק י' פסוק כ' ב'. מה שקרה שם, אני אקרא את הדברים בפנים, מה שקרה, הגיע השימי בן גירה לבקש מחילה מדוד המלך על מה שהוא פגע בו. הוא מבקש בקשה, ואז אומר לו אומר אבישי בן צרויה, מה, אתה הולך למחול לו? מה קרה לך? מה פתאום אתה מוחל לו? התחת זאת לא יומת שימי? מה, אתה לא הולך להרוג אותו? הוא שואל את דוד המלך. כי קילל את משיח השם, אומר, לא מבין. הדין שלו מוות, למה אתה לא מעניש אותו? אומר בעל הטורים, הנה 3 פעמים יש לך בתנ״ך. 2 מצאנו בחומש בראשית, ואחד מופיע פעם יחידה בשמואל ב' פרק י"ט, כאשר שימי בא לבקש מחילה. טוב, עד כאן הדברים. אני רוצה ברשותכם להיכנס לתוך הסוגיה הזאת בסייעתא דשמיא, דבר דבור על אופניו, ובואו נתחיל מדבריו של רבי שמשון מאוסטרפולה. רבי שמשון מאוסטרפולה, כידוע לכולם, השם ייקום דמו, נהרג בגזרות תחתת. רבי שמשון מאוסטרפולה היה מגדולי המקובלים, והוא מביא מדי פעם, הוא מביא דברים מאוד מאוד מעניינים. אחד הביורים המפורסמים שלו מופיע בדברי רבותינו בחלום הסולם שחלם יעקב אבינו. יעקב אבינו חלם בחלום הסולם, הראה לו הקדוש ברוך הוא כל מיני דברים. הראה לו את החורבן בית ראשון ובנייתו, הראה לו חורבן בית שני, והראה לו את בניין הבית השלישי שיהיה לעתיד לבוא, שזה הבית של יעקב אבינו. הראה לו שר מלכות אדום עולה 70 שליבות בסולם ויורד, הראה לו שר מלכות מדי עולה 52 שליבות בסולם ויורד, הראה לו שר מלכות בים עולה, יוון עולה 180 שליבות, הראה לו. יעקב ראה, בין הדברים שיעקב ראה, הוא ראה גם את כיסא הכבוד. בכיסא הכבוד, שהנביא יחזקאל אומר שהוא ראה את כיסא הכבוד, יש 4 בעלי חיים, 3 בעלי חיים ואדם אחד. יש שם דמות של אריה, יש דמות של שור, ויש דמות של נשר ודמות של אדם. פני השור משמאל לארבעתן, פני האריה מימין, ונשר ואריה, ואדם. האדם
יעקב אבינו לא ידע מי הוא. כשהוא ראה את החלום של הסולם, הראו לו מי נמצא שם. מי זה האדם? הוא בעצמו. הוא בעצמו. אמר יעקב אבינו, אכן יש השם במקום הזה. ידעתי שאכן יש אריה נשר קרוב, אבל שאנוכי, שאני הבן אדם שנמצא שם, זה לא ידעתי. זה החידוש בשבילי. כך הוא אמר. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. בשעה שיעקב אבינו ישן בהר המוריה, כתוב בחז"ל, שמלאכי השרת רצו לפגוע בו. אדם נמצא בכיסא הכבוד ויושן בהר המוריה? מה? הוא בכיסא הכבוד? אומרים חז"ל, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, עולים בדמותו של יעקב ויורדים בדמותו של יעקב. עולים ויורדים בו, ביעקב אבינו. עולים למעלה ורואים דמותו חקוקה בכיסא, יורדים למטה ורואים אותו, ורואים אותו יושן. אמרו, מה? זה שישן, נמצא למעלה בכיסא, יושן למטה? ביקשו מלאכי השרת להורגו. איך יכול להיות? אדם כזה יושן בהר המוריה? הקדוש ברוך הוא הזמין אותו. אפשר צדיק זה בא לבית מלוני ויפטר בלא לינה? הקדוש ברוך הוא הזמין אותו. אבל מלאכי השרת לא עמדו בזה. אמרו, מה? יכול להיות אדם יושן? לא יכול להיות. אמר לקדוש ברוך הוא, הניחו לו, אל תיגעו בו. אל תיגעו בו. הקדוש ברוך הוא שמר, שמר עליו. בגלל שון יש בחז"ל שהקדוש ברוך הוא גירש אותם כמו שמגרשים זבובים. ככה הקדוש ברוך הוא גירש אותם. לא נתן לגעת ביעקב אבינו. רבותיי, נחזור קצת אחורנית, מסיימים את ספר בראשית. שיעקב אבינו חזר מבית לבן, הוא שחר פחים קטנים וחזר בחזרה. מי מחכה לו בחזרה? המלאך שקוראים לו סמך מם א' למד, שרו של עיצב. ויאבק איש עמו עד עלות השחר, אומרת הגמרא מסכת חולין, רש"י מביא את הדברים. מה זה ויאבק איש עמו? אומרים חז"ל, העלו אבק עד כיסא הכבוד. אז הם יכולים לעלות אבק עד כיסא הכבוד? ודאי שלא. איך מעלים אבק? מעלים אבק עד מה שנקרא, תלוי כמה זמן אתם מפסח. תלוי לפי המרחק מפסח, צריכים לדעת עד איפה אלה אבק. נו, אבל מה זה העלו אבק עד כיסא הכבוד? אומרים חז"ל, בוא אני אסביר לך. בא שרו של עשיו ולא מצא שום פגם ביעקב אבינו, כלום. יעקב שלמה, יעקב השלם, לא מצא שום פגם. מה הוא מצא? מצא דבר אחד. מה הוא מצא? שיעקב אבינו לקח שתי אחיות. שתי אחיות. הסברנו את כל ההסברים שבעולם, גייר אותם בתינוק שנולד, לפני מתן תורה, חוץ לארץ. כל התשובות שנגיד, הכל נכונות. מבחינת עשיו הרשע, הוא לקח שתי אחיות, מבחינתו אתה לא שלם. מי שלא שלם לא יכול להיות בכיסא הכבוד. בא שרו של עשיו ואומר לו, הכל בסדר, אתה יכול לקחת שתי אחיות, כל התשובות שענית נכונות. הם לא שתי אחיות, הם התגיירו כתינוק שנולד, זה היה בחוץ לארץ, זה היה, כל התשובות, הכל תגיד, רמב"ן, דאסקני בלטיסס, חיזקוני, כל מה שתגיד. אבל אדם שלקח מה שנקרא עם תירוצים, בכיסא הכבוד הוא לא יכול להיות. אתה צריך לעשות דבר חלק, לא עם תירוצים. זה שאתה עושה דבר עם תירוצים, הוא אומר, זה לא דבר חלק. יפה מאוד. זה פירוש הדבר, העלו אבק עד כיסא הכבוד. מה זה אבק עד כיסא הכבוד? הם בא להילחם על דמותו של יעקב אבינו, שחקוקה בכיסא הכבוד. על זה עשה המלחמה. מה זה אבק? אומרים חז"ל, כמו שיש אבק גזל, ויש אבק לשון הרע, יש אבק שנקרא אבק עריות. מה זה אבק עריות? אבק עריות פירוש הדבר, שיש לנו אבק מזה שיעקב אבינו לקח שתי אחיות. אין בזה איסור, זה חוץ לארץ, והוא גייר אותם, מה שאומר הרמב"ן, הכל נכון. אבל יש כאן אבק, ואלו אבק עד כיסא הכבוד. אמר שרו של עשיו, אתה בכיסא הכבוד לא יכול להיות. וזה פירוש הדבר, אלו אבק עד כיסא הכבוד. זה הפירוש שהמלחמה הזאת התנהלה עד כיסא הכבוד. טוב, אלה הדברים, ואנחנו רוצים בעזרת השם בסייעתא דשמיא, לבאר כאן דבר נפלא. אם המאבק הזה היה על מי שיש בו סרח של דבר, לא יכול להיות בכיסא הכבוד, בוא נלמד דבר יפה מאוד שכותב רבי שמשון אוסטרפולה. באו האחים ליוסף ואמרו לו, תשמע, אתה יכול לפגוע בנו, אתה יכול להעניש אותנו, אתה יכול להרוג אותנו, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. והצדק איתך. למה הצדק איתך? חשדנו אותך כרודף, חשבנו שאתה עוזה הזיות, ועכשיו רואים שהקדוש ברוך הוא עשה את הכל, אין לנו שום טענות. מה שאמרת קודש קודשים, אין לנו שום טענה. אבל דבר אחד אנחנו יכולים להגיד לך. מי שיגע בנו, לא יהיה בכיסא הכבוד. שיהיה לך ברור. בכיסא הכבוד לא יהיה בן אדם שפגע בשבטי כאן. והיות ואתה נמצא שם, איפה אתה נמצא שם? יש שם ארבע דמויות. שור. יש שם שור.
ושור משמאל ארבעתן, ויוסף נקרא בשם שור, שנאמר, בכור שורו, הדר לו, אז הוא נקרא שור. אם אתה תיגע בנו, לא תהיה בכיסא הכבוד. תזכור, אבא הגיע סמך מם להילחם איתו על מה? שהוא נשא שתי אחיות בהתר. אם אתה תיגע בשבטי קה, לא תהיה בכיסא הכבוד, אומרים לו השבטים. איפה זה כתוב? אומר רבי שמשון מאוסטרפולה. מה הם אומרים? אנא סנא. אמרו לו השבטים, יעקב, יוסף, ארבע דמויות בכיסא. אריה, נשר, שור, אדם. אם אתה תפגע, שור לא יהיה. אז מה יהיה? הכיסא יעמוד על שלוש רגליים, קוראים לו אנא. אריה, נשר, אדם. שור לא יהיה. אבל אם אתה תסלח לנו, יהיה סנא. מה זה סנא? שור, אריה, נשר, אדם. הכל תלוי אם אתה תמחל או לא. אם אתה תיגע בנו, את ידע לך, כמו שבא שרו של עשיו, לפגוע ביעקב בנו, למה? כי הוא נשא שתי אחיות, כן? והמאבק הלך עד כיסא הכבוד, כי אחד שעושה דבר כזה לא יהיה בכיסא הכבוד. אדם שלא מבטר לאחים שלו ולא מוכל לאחים שלו, יהיה מה שיהיה, אתה צודק מאה אחוז. גם יעקב צדק שהוא לקח שתי אחיות, אבל השטן בא. אין לך טענה, אם אברהם אבינו הנושא שתי אחיות, יכל להיות בכיסא הכבוד. אבל מה? אולי בכיסא הכבוד. אבל יעקב שנמצא בכיסא הכבוד, לא יכול להיות אם יש לו אבק שעולה עד כיסא הכבוד. שם אתה לא יכול להיות. באו שבטי קה, אומר רבי שמשון מאוסטרפולה, ואמרו, תזכור, אתה יכול לפגוע, הכל בסדר, אבל תזכור דבר אחד. אם תפגע, אתה בכיסא הכבוד לא תהיה. יהיה אנא ולא סנא. אז תחליט מה אתה רוצה. אם תחליט לא לפגוע בנו, אתה בכיסא הכבוד. תעשה חשבון. כדאי לך לתת לנו עונש ואז לא להיות בכיסא הכבוד, או כדאי לך להישאר עם מכילה ולהישאר בכיסא הכבוד. אמר יוסף, מה? אני הולך לוותר על כיסא הכבוד? הרי אני נמצא תחת אלוקים. הרי כיסא הכבוד זה הרגליים. הקדוש ברוך הוא יושב על כיסא הכבוד. אני נמצא תחת אלוקים אנוכי. אני אלך לוותר על המתנה הנפלאה הזאת, שהקדוש ברוך הוא שם אותי בתוך כיסא הכבוד, בגלל שאני לא מוכל לאחים? אני אוותר על זה? לא יקום ולא יהיה. לא יקום. אני מוכר לכם, הכל בסדר גמור, והוא נשאר שלם בתוך הכיסא הכבוד. אלה הדברים. טוב, נפלא ביותר, יסודות נפלאים. טוב, רבותינו שואלים, איך האחים שיקרו? אבא ציווה לפני מותו, אבא לא ציווה לפני מותו. אז רש"י אומר, שינו מפני דרכי שלום. הבאר משה מאושרוב מתעקש שיעקב אבינו ציווה. איפה הוא ציווה? אומר הבאר משה מאושרוב, פשוט מאוד. הרי הוא ציווה איך לשאת את המיטה שלו. הוא ציווה מי יעמוד מצד דרום ומי יישא מצפון, ממזרח, ממערב. וחז"ל הקדושים אומרים שבשעה שמשה רבינו הסתווה לעשות את החנייה מסביב למשכן, אמר משה רבינו, וואו, איזה מריבות תהיינה עכשיו. אמר הקדוש ברוך הוא, לא יהיה שום מריבות, הכל בסדר. למה? יעקב כבר ציווה איך לקחת, אם הוא ציווה איך לקחת, הכל יהיה בסדר גמור. אומר הבאר משה מאושרוב, דע לך, בציווי הזה שציווה הקדוש ברוך הוא, ציווה יעקב אבינו, איך לשאת אותו, שם מונח הציווי שלו שכולם יהיו באחדות. זה הציווי. ועם הציווי של כולם יהיו באחדות, אז ממילא שם מונח הציווי הזה. אלה הדברים שכותב הבאר משה מאושרוב. המעניין הוא שהחתם סופר באחד המקומות כותב דבר פלא. הוא אומר שבשעה שיעקב אבינו אומר, כל שקי נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי, אומר החתם סופר, כל שקי נראה אליי בלוז, שם הוא אומר, ראיתי את ארבעת המרות של הכיסא. כל זה א', מה זה א', זה אריה. שקי זה שין, זה שור. נראה, נון זה נשר, אליי זה אדם. יש לך את ארבעת הדמויות, כל שקי נראה אליי בלוז בארץ כנען, אומר החתם סופר, יש לך את ארבעת הדמויות של הכיסא גם כאן. טוב, לאחר שסיימנו את היסוד הזה ולמדנו, שיעקב, שיוסף הצדיק, אם תאמר שמחל להם, או אם תאמר שהוא נקד, שהוא לא יעשה כלום, בכל אופן הוא נכנס לכיסא הכבוד ודמותו של שור נמצאת שמה, עד שיחזקאל ביקש להחליף אותה ושמו במקומו כרוב. כרוב הכוונה תינוק, ופני תינוק הכוונה ליוסף הצדיק. טוב, עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא, ועכשיו אפשר להתחיל לבאר את ההפטרה. רבותיי, אני לא יודע אם עלה בידכם פעם לקרוא צוואה של מישהו. יצא לי כבר כמה פעמים להיות חתום על צוואת שכיב מרע, שאנשים שעמדו להסתלק מן העולם וביקשו לצוות, ואז הייתי שכתבו את הצוואה, לא הייתי בכתיבה עצמה, אבל קראתי שהוא הקריא את הצוואה, לפחות הייתי בכמה כאלה, והוא חתם, ואני חתמתי שהוא היה צלול ולא לחצו עליו מהמשפחה, והוא עשה את זה בראש צלול, והכל בסדר גמור, והכל שריר בריא וקיים.
רוב הצוואות שאתה קורא, הן עוסקות בענייני ממונות. אני לא יכול להגיד לכם 100%, אבל לפחות 90%. כולם עוסקים. בבקשה, בניי היקרים, אני רוצה לצוות בזה. השארתי דירה של 6 חדרים והשארתי 6 ילדים. אני מבקש שכל אחד יתחלק שווה בשווה, כל אחד יקבל את חלקו, ברוך השם, הכל בסדר גמור, וזהו. חוץ מזה, השארתי כסף בקרן לקשיש, וקרן לבקשיש, וקרן רקפת, וקרן מרקפת, וקרן תפוח, וקרן אגוזים. בסך הכל יש לך 1,200,000 שקל. מזה אני מבקש 200,000 שקל לקנות ספר תורה, 700,000 שקל לשים בקרן גמח, ו-300,000 שקל לחלק לאברכים, שילמדו במשך השנה, שאני אנדן בגיהנום, 11 חודש, שילמדו עליי משניות, מתוך מכירותי אתכם, אני יודע שאתם לא תפתחו משנה, אז בבקשה, תיקחו אברכים, שיעשו לכם את העבודה הזאת בצורה נאותה. על החתום, אז זה חתמתי, יום הולדת 70 שנה, ימי שנותינו באים 70 שנה, אני אפרד מכם באהבה אבא. יופי, בראבו, זה פחות על החתום, עדי חתימה, והכל בסדר. יופי, פחות או יותר, אלה סוגי הצוואות בדרך כלל. אני לא אומר כולם ככה, קראתי את הצוואה של מורי ורבי, רב ראובן קרנשטיין, תקראו את הצוואה, שם אין שום דיבורים על כסף. שם מדברים רק על רוחניות. כל הצוואה, מתחילתה ועד סופה, הוא מדבר איך לברך ואיך לגעת בענייני ממונות. שם יש צוואה שאתה צריך ללמוד אותה בעיון, איך הבן אדם כתב צוואה. טוב, נשאיר את זה בצד. רבותיי, בפרשת השבוע, בהפטרה שלנו בשבת זו, יש צוואה. דוד המלך הולד להסתלק מן העולם ומניח צוואה. גם יעקב מניח צוואה בפרשה, אמר לכל ילד מה התפקיד שלו. הוא מריח צוואה, בבקשה. אנוכי הולך בדרך כל הארץ, וחזקת והיית לאיש, ושמרת את משמרת השם אלוקיך, ללכת בדרכיו, לשמור חוקותיו, מצוותיו ומשפטיו ודותיו, ככתוב בתורת משה, למען תשכיל את כל אשר תעשה ואת כל אשר תפנה שם. למען יקים השם את הדבר אשר דיבר עליי למור, אם ישמרו בניך את דרכם ללכת לפניי באמת בכל לבבם ובכל נפשם למור, לא יקרת לך איש מעל כיסא ישראל. טוב, עד כאן הצוואה ברוך ניס. עכשיו מגיעה הבומבה. אומר לו דוד המלך, וגם אתה ידעת את אשר עשה לי יואב בן צרויה אשר עשה לשני שרי צבאות ישראל, אבנר בן נר ועמסה בן יתר, ויהרגם וישם למלחמה בשלום. ועשית כחוכמתך ולא תוריד צוותו בשלום שאול. תהרוג אותו שלא ימותי בגיל 98 מאפיסת כוחות. אתה תדאג לגמור אותו לפני שהוא מתחיל להיות זקן. דבר אחד. שתיים. סעיף 2 בבקשה. עכשיו מתחילים בקשות. ולבני ברזילי הגלעדי תעשה חסד. והיו באוכלי שולחניך כי כן קרבו אליי בבורחים מפני אבשלום אחיך. בקש ממך, תזמין לארוחת צהריים את בני אבשלום ברזילי הגלעדי. זה בקשה מספר 2. בקשה מספר 3. והנה עמך שמעי בן גירה מבחורים, והוא כללה מכללה נמרצת, ביום לכתי מחני, הוא ירד לקראתי הירדן, וישבה לו בשם למור, עם עמיתך בחרב. ואתה אל תנקהו, כי איש חכם אתה, וידעת את אשר תעשה לו, והורדת את צוותו בדם שאול. זהו, וכאן נגמר את הצבא. אין פה דיווח כמה כסף הוא משאיר, באיזה תוכנית חיסכון ומה צורת החלוקה. והוא השאיר כסף. ואני בעוני הכינותי לבית המקדש, תקראו מה הוא השאיר לבית המקדש. בן פורת יוסף, שום התייחסות ממונית. תלך בדרך התורה ואת הבקשה, תהרוג לי 2 ותן ארוחת צהריים לשלישי. זה הצוואה שלו. בא מהרש לניאדו בכלי יקר על הנביא, ואותו דבר תמצאו בברמוי שמאושרוב על הנביא במלוכים. שני מלאכים שואלים אותה שאלה. דוד המלך מצווה להרוג 2, את יואב בן צרויה, 1, ו-2, ממי הוא מבקש להרוג? את שימי בן גרה. באמצע, הוא אומר, תיתן אוכל לבני ברזילי הגלעדי. שואלים, לא הבנתי, או שאתה כותב אוכל בהתחלה, ושני הריגות בסוף, או שני הריגות בהתחלה, וארוחת צהריים בסוף, ואתה תוקע לי באמצע המוות, תו ארוחת צהריים. אי אפשר לשנות את זה, תכתוב, יואב בן צרויה 1, שימי בן גרה 2, אחרי זה ארוחת צהריים לברזילי הגלעדי. למה אתה מכניס את זה באמצע? שאלה יפהפייה, והתשובה פשוטה. רבותיי, מה קרה עם ברזילי? דוד המלך, ידוע לכולם, דוד המלך, הבן שלו אבשלום, הבן שלו ממאחה בת גשור, הבן של יפת תואר, מרד בדוד המלך, והכריז מרד מלחמה על דוד המלך, אבשלום. אבשלום מלך, היה לו מי שנתמך בו, היה לו את אחיתופל,
שנתן לו את העצה למרוד, אחיתופל כל העצה של המרידה כדי לחסל גם את דוד וגם את אבשלום, זה התוכנית שלו. בקיצור, כשעלה אבשלום למעלה, אז כולם הלכו איתו. אם הלכו כולם עם אבשלום, באופן אוטומטי, הצניחה בתמיכה של דוד המלך ירדה פלאים. כולם ברחו ממנו. למה? בדרך כלל אנשים אוהבים ללכת עם המצליחנים. אדם מצליח, אבל אם נכשל, אחד נכשל, אדם אחד לא רוצה אותו. רוצים ללכת עם אלה שהם חזקים, על הסוס, איתם הולכים. יפה מאוד. כשדוד המלך היה בורח, כמו שהוא כותב במזמור שהוא חיבר אותו, בבורחו מפני אבשלום בנו, דוד המלך פוגש את ברזילי הגלעדי, אדם מבוגר מאוד, ואומר לדוד המלך, בוא, בשבילי אתה מלך. מה הוא אומר לו? כי כן קרבו אליי בבורחו מפני אבשלום אחיך. בדרך כלל שאתה מאמין, מזמין אורח מסכן, הוא אורח, שאתה אומר, בוא, יש לך לישון, בוא, כנס אצלי, תאכל אצלי, תשען אצלי. אז מה? אתה יש לך שולחן ארוך, אתה שם אותו, שב פה. אומר לו ברזילי, לא, בשבילי אתה מלך. אתה יושב בראש השולחן ואנחנו האורחים שלך. מה הוא אומר? כי כן קרבו אליי, לא קרבו אליי, לא קרבו אותי אליהם. כי כן קרבו אליי בבורחים מפני אבשלום. אמרו לי, אדוני המלך, אתה בשבילנו מלך. אנחנו לא הולכים עם אבשלום, אתה מלך, אתה יושב בראש ואנחנו איתך. איזה הרגשה טובה. כמה אדם צריך את זה בשעת נפילה שמישהו תומך בו. רבותיי, זה לא חוכמה, דוד המלך כבר אומר בתהילים, מזמור קופזיים בתהילים, מי שמתפלל נוסח ספרד יגיד את זה מחר בכניסת שבת. ויסגב אביון מעוני וישם קצון משפחות. מה זה ויסגב אביון מעוני? אומר דוד המלך, מה קורה לבן אדם רחמנא ליצלן אני? יש לו קרובי משפחה שיש להם כסף, אבל לא מיליונרים, יש להם כסף. הוא בא לאחד, אומר לו, אתה יודע, אתה זוכר דוד משה מגבעת אולגה? אתה זוכר? דושה מגבעת אולגה. מה זה דוד ישיר שלו? הוא לא זוכר. קיבל אלצהיימר נעורים. למה? הוא אומר, אם הוא יזכיר לו את דוד משה מגבעת אולגה, מה תהיה התוצאה? הוא אח של אני אבא שלי, אח שלו, דוד שלי. ואז מה? יתחיל לחלוב. נכון? מפתחה אל תתעלם. לא מכיר שום דבר. לא הייתי אף פעם באולגה, לא מכיר שום דבר מאולגה. לא מכיר שום דבר. לא מכיר. יופי, נגמר הסיפור. רבותיי, אומר דוד המלך, מה קורה? אני, מילה לא טוב, רק טור אחד, 10 שקל, וזכה 100 מיליון. שש המספרים זכה 100 מיליון. נו, אתה לא יחפרסם את זה, מה? הוא מצטלם במפעל הפיס, מה הוא מצלם? שם כזה מסכה של פורי, נכון? כותב פה לוטו, מצטלם ככה, לך תזהה שזהו. בא אליו אחד לגלת, אומר, שלמה, ראיתי אותך אתמול בעמודי עם תמונה של לוטו. אני אם לא אותו, מה זה לא אותו? אל תגיד, או תראה, תעשה ככה, הנה הזקן שלך יוצא פה, תראה, הנה זה. אתה לא, זה לא אתה. אתה עולה, זה אתה. אני אומר לך, זה אתה, 100% אתה. נו, לך תכחיש, שמו את הזקן, מול אומר, הנה בבקשה, אתה רואה אותו? הנה הוא. תגיד, זה לא אתה? הנה, אני שם לך מסכה, תראה. זה לא אתה? זהו, אכלת אותה. ואז משמע, אני לא פרסם את זה, אבל מעשרות. מה? אם זכית. אומר דוד המלך, ויסגב אביון מעוני, כאשר העני הזה יוצא מהבלוטה ומקבל 100 מיליון, כולם לי משפחה שלו. אני בן דוד שלך מצד האמא, אני בן דוד מצד האבא. אבל כשבן אדם נופל, אומר, לא זוכר, מי אתה? כולם קבילה אלצהיימר, אף אחד לא זוכר אותו. אומר דוד המלך, ויסגב אביון מעוני, כשאתה מוציא אותם מעוני, כולם משפחה שלו. אבל כשהוא נופל, כולם בורחים. אף אחד לא זוכר אותו בכלל. רבותיי, דוד המלך היה בנפילה. אדם בנפילה, אנשים לא אוהבים להיות ליד לוזרים. אבל כשאתה מגיע, ברזילי אומר, בוא, דוד המלך, אתה המלך, אני עובד שלך, אני הולך איתך עד הסוף. כמה כוח זה נתן לדוד המלך. הוא אומר לו, בבקשה, אני אבקש ממך, שלמה המלך, כשאתה תהיה מלך, כולם ירצו לשבת לידך. מי לא רוצה להיות מוזמן לארוחת צהריים אצל המלך שלמה? הוא אומר, בבקשה, שברזילי, בני ברזילי הגלעדי, יהיו מאוכלי שולחנך. בא המערה של הניאדו והבאר מוישה מאוז'רוב, ושניהם אומרים פה אחד, דע לך, שדוד המלך אמר כאן לשלומי המלך, דע, כמו שאתה מבין שלהזמין את בני ברזילי הגלעדי זה חסד, תזכור, להרוג את יואב בן צרויה ושימי בן גיירו זה אותו חסד כמו ארוחת צהריים. זה אותו חסד, בלי שום הבדל. והחסד היותר גדול זה שתהרוג את שימי בן גיירו.
חסד יותר גדול? אומר, כן, פשוט מאוד. שימי בן גירה היה רבה של שלמה המלך. גמרא ברכות דף ח' אומרת הגמרא, כל זמן ששימי בן גירו קיים, שלמה המלך לא התחתן עם, עם, בת, עם, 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 בת, עם בת פרו. פירוש הדבר, שהוא היה רבה שלו. שימי בן גירו, אומר רש"י, היה ראש הסנהדרין. שימי בן גירו הזה, אומר לו דוד המלך, אתה חייב לו את העולם הבא שלך, נכון? למה? אומרת הגמרא, אבדת רבו ואבדת אביו, אבדת מקודמת. אבדת רבו, למה? כי רבו מביאו לחיי העולם הבא. אז הוא מביא אותך לחיי העולם הבא. אומר לו דוד המלך, תזכור, אם אתה לא תהרוג אותו, אין לו עולם הבא. אם אתה רוצה להביא אותו לעולם הבא, תהרוג אותו. זה החסד הכי גדול שאתה יכול לעשות לו. הוא יבוא למעלה ואין לו עולם הבא, השם ירחם. אז בוא, תן לו את החלק שלך. יפה מאוד. מה קרה עם יואב בן צרויה? רואה בן צרויה הרג שני שרי מלחמה. האחד קוראים לו אבנר בנר, והשני קוראים לו המסע בן יתר. אבנר בנר היה שר הצבא של שאול, והמסע בן יתר היה שר הצבא של אבשלום. שניהם ערקו ובאו לבסוף לדוד המלך. כמו שכתוב בהרחבה בפרקים, אני לא הולך עכשיו לעסוק בזה, כי זה לא הנושא שלנו. מה קרה? ברגע ששאול מת, אחרי ששאול נהרג במלחמה ביחד עם בניו, המליכו את איש בושת במחניים, אז בהתחלה הלך איתו אבנר בנר, לאחר מכן הוא חשד משהו באבנר בנר, הוא ערק משם והלך משם. תוך כדי מלחמה שהייתה בין אבנר בנר לבין יואב בן צרויה, רדף אח של יואב בן צרויה, קוראים לו עשאל בן צרויה, הוא רדף אחרי אבנר, הוא רדף אחריו. אמר לו אבנר, תעזוב אותי, אל תרוץ אחריי כי אתה תיפגע. הוא לא שמע, המשיך לרוץ אחריו, והתוצאה הייתה שהוא תקע חרב והרג את עשאל בן צרויה, אח של יואב. כאשר הגיע אבנר בנר, הגיע לדוד המלך ואמר לו שהוא רוצה להתפשר איתו, והוא ביקש ממנו שיביא לו מתנה בחזרה את מיכל בת שאול, והביא לו בחזרה את מיכל בת שאול, והוכיח לו את הנאמנות, הוא עשה לו משתה של קבלת פנים. במשתה הזה של קבלת פנים, שהגיע לשם אבנר בנר, יצא יואב בן צרויה לרדוף אחרי אבנר. זה טענה כאן, אני אומר כולם, את הסיפור הוא שאל אותה איך יבמה חולצת, היא מגידמת, ואז הוא תקע בו את החרב אל החומש, כמו שכתוב. טוב, הרג אותו. למה הוא הרג אותו? הוא טען שהוא גואל אדם. למה? כי הוא הרג את מי? את אח שלו, את עשאל, אז הוא מגיע לו. הבא בתור זה המסע בן יתר. המסע בן יתר היה שר צבא אבשלום. ברגע שהתפרק הצבא של אבשלום, הוא בא לדוד המלך, הוא שלח אותו לעשות שם, לדכא את המרד של שימי שבע בביכרי. הוא גמר את זה, הוא לא הצליח לגייס אנשים, בסוף גייס במלחמה הזאת. בקיצור, הגיע אבישי בן צרויה להחליף את המסע, ויצא בראש הזה לדכא את המרד. המסע הצטרף לצבא של אבישי בגבעון, ושם הוא ניצל יואב בן צרויה את ההזדמנות ורצח את המסע. הרג אותו, יפה מאוד. אומר דוד המלך, אני מבקש ממך, תהרוג אותו. למה אתה לא הורג אותו? הוא היה חייב להרבה הכרת הטוב. הוא הלך איתו לכל אורך הדרך, בכל המלחמות, הוא הלך עם דוד המלך. אמר לו, תשמע, אם אתה רוצה להביא אותו לחיי העולם הבא, תדאג שהוא ימות. יפה מאוד, זאת הצבא, הכל נפלא ביותר. רבותיי, אני רוצה לעמוד על נקודה נפלאה ביותר. נשאיר כרגע בצד את אבנר בנר, נשאיר בצד את המסע בן יתר, כל אחד מהם צריך דרשה בפני עצמה. אני רוצה לעסוק ברשותכם כמה דקות בשימי בן גירו. שימי בן גירו, אומר רש"י, היה ראש הסנהדרין. אין מחלוקת. הרבה של שלמה המלך, גמרא ברכות דף ח'. שימי בן גירה היה ממשפחתו של שאול, מאיש בנימין. הוא היה משפחתו של שאול. ברגע ששאול נהרג במלחמה, כידוע לכולם, הוא נהרג במלחמה, הוא ובניו, אחז שימי בן גירו שהוא השם. הוא השם בזה שדוד המלך השם, שבזה שנהרג אבשלום. חוץ מזה, סליחה, בזה שנהרג שאול. חוץ מזה, הוא גם האשים אותו בחטא בת שבע, והאשים אותו באוריה, והאשים אותו בכמה וכמה חטאים, ולכן הוא קילה אותו בכינוי גנאי. מספר הנביא בספר שמואל, שמואל ב' פרק ט"ז. לאחר שהוא יוצא החוצה מהמלכות שלו, דוד המלך, הוא בא המלך דוד עד בחורים, והנה משם איש יוצא ממשפחת בית שאול, ושמו שמעי בן גירה,
יוצא יצוב ומקלל. הוא יוצא החוצה ומקלל. מה הוא קילל? בהפטרה שלנו, והוא קיללני, קללה נמרצת. אומרת הגמרא במסכת שבת, מה זה נמרצת? זה ראשי תיבות, נוטריקון. נון זה נואף, המם זה מואבי, אחרי זה יש ריש רוצח, הצדיק זה צורר, והטף זה תועבה. כך הוא קורא לו. קללה נמרצת זה ראשי תיבות. מה הוא אומר לו? ויסכל באבנים את דוד ואת כל עבדי המלך, דוד וכל העם, וכל הגיבורים ממינו ומשמאלו. ראית מה כתוב פה? הוא אפילו לא מוציא מהפה שלו דוד המלך במיל. ויסכל באבנים את דוד, הוא זורק עליו אבנים. ומה? ויסכל את דוד, הוא לא אומר דוד המלך, דוד זה הכל. ואת כל עבדי המלך דוד, זה הוא כן מזכיר המלך דוד, בעבדים. וכל העם וכל הגיבורים ממינו ומשמאלו. וכה אמר שימי בקללו, צא צא, הוא אומר לו, איש אדמים ואיש הבליעל. מה זה צא צא? איש אדמים? איש אדמים אדמי אבנר ואיש בושת וכל בית שאול. וחוץ מזה שהוא גם גרם להריגה של אוריה. ואיש הבליעל על מעשה בת שבע, שעשה גילוי הריות לדעתו. נו, כך הוא קורא לו, איש אדמים ואיש הבליעל. השיב עליך השם כל דמי בית שאול אשר מלכת תחתיו. מה הוא אומר לו צא צא? אומרים המפרשים, צא מירושלים של מעלה וצא מירושלים של מטה. כך הוא אמר לו, תצא משתי המקומות האלה. כך אומר משה דוד ולי. השיב עליך השם כל דמי בית שאול אשר מלכת תחתיו. ויתן השם את המלוכה ביד אבשלום בניך והנחה ברעתך כי איש דמים אתה. ויאמר אבישי בן צרויה אל המלך, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? אומר אבישי בן צרויה, למה לא להרוג אותו? איך אתה נותן לו לקלל את המלך? למה הוא מקלל לו כלב? מפרשים, כי כתוב בפסוק, והכלבים עזי נפש. המלך נקרא בשם אריה. אנחנו מכירים את זה מאסתר המלכה, לא שיהיה מפי אריה, וכלב יש שם שתיים בחבית. יפה מאוד. הוא אומר לו, למה יקלל הכלב המת הזה את אדוני המלך? אברנה ואסירה את ראשו. תן לי רשות, אני מוריד לו את הראש, הוא יפסיק לקלל באופן אוטומטי. ויאמר המלך, מה לי ולכם בני צרויה? כה יקלל, כי השם אמר לו, קלל את דוד. ומי אומר מדוע עשית כן? מה אתם רוצים? הוא שואל אותם. רבותיי, הוא יכול לקלל? אומר רש"י, ראש הסנהדרין יקלל בלי רישור מלמעלה? יש דבר כזה? מה פתאום? ויאמר דוד אל אבישי בן צרויה ואל כל עבדיו, הנה בני, אשר יצא ממעי מבקש את נפשי. אבשלום, הבן של מעכה, הבת של הבן של אשת יפת תואר, הבן של מלך קשור, מבקש את נפשי. ואף כי אתה בן הימיני, הכוונה לשימי מגרו שהיה משבט בנימין, אמר מה איתו? אמר פשוט מאוד. אומר לנו, ואתה כי אתה בן הימיני, הניחו לו ויקלל, כי אמר לו השם, הקדוש ברוך אומר לו לקלל, מה אתם רוצים? הכל בסדר. אולי יראה השם בעיני בעיני, אומר רש"י, אולי יראה את הדמעות שלי, אומר הרד"ק, אולי יראה את הצער שלי, והשיב השם לי טובה תחת קללתו היום הזה. אולי הקדוש ברוך הוא יראה כמה צער יש לי, ומהצער הזה הקדוש ברוך הוא ימחול לי על החטא של בת שבע, והיה הכל לטובה, כי ביזיון כמוהו כמוות. אומרים חז"ל, שופך דם האדם באדם דמו יישפך, אולי בזכות זה הקדוש ברוך הוא יראה כמה הצער יש לי, וימחול לי. וילך דוד ואנשיו בדרך, שואל המדרש, וכי יעופו באוויר? מה אתה אומר? בטח שהולכו בדרך, איפה הלכו? יעופו? מה אתה רוצה? חז"ל, לא, הלכו בדרך של דוד, קיבלו את הדברים, הניחו לו, כי השם אמר לו כלל. קיבלו את הדברים. באמת זה כך. ושימי, לא גמר, הולך בצל ההר לעומתו, אומרים המפרשים, מה זה בצל ההר? הוא כל הזמן צעק לו על עסקי צלע. מה זה עסקי צלע? על הצלע של בת שבע. שהאדם נברא, האישה נבראת מהצלע של האדם. הולך בצלע הר לעומתו, הלוך ויקלל, ויסכל באבנים לעומתו, ויפר באפר. שמעתם? זה שימי בן גיירו, ראש הסנהדרין, הרבי של שלמה. רבותיי, שישה חודשים היה דוד המלך בגלות בגלל אבשלום. שישה חודשים זה לקח שהוא היה בגלות. בחלוף שישה חודשים חוזר דוד המלך למלכותו. למה הוא חוזר למלכותו? בגלל שאבשלום נהרג, נתלה בשערו, אומרת הגמרא בסוטה, התגאה בשערו, נתלה בשערו, טוב. ברגע ששומע שימי שאבשלום נתלה, באותו רגע מה? נגמר כבר, נגמר התפקיד שלו.
חוזר דוד המלך בחזרה לירושלים. וימהר שימי בן גירו שמואל בית פרק יוטט. וימהר שימי בן גירו בן הימיני אשר מבחורים, וירד עם איש יהודה לקראת המלך דוד. ואלף איש אמו מבנימין. 20 אוטובוסים הוא לקח למופע בקשת הסליחה שהוא הולך לבקש מדוד המלך. מופע, אתם יודעים מה זה 1,000 איש? 20 אוטובוסים. הולך עכשיו שימי בן גירו, ראש הסנהדרין, בהשתתפות 1,000 איש, לבקש סליחה מדוד המלך. ויאמר אל המלך, ושימי בן גירו נופל לפני המלך בעוברו בירדן, עבר את הירדן, נפל לפניו. ויאמר אל המלך, פונה שימי לדוד המלך, עכשיו הוא כבר מלך, מקודם הוא קרא לו דוד. לפני 6 חודשים הוא אמר, זה דוד הזה. עכשיו הוא נהיה מלך. אל יחשוב לי אדוני אבון. בבקשה אני מבקש ממך. אל תחשב לי את מה שאמרתי. ואל תזכור את אשר העבה עבדך ביום אשר יצא אדוני המלך מירושלים. אתה זוכר שיצאת בגלל אבשלום. פניתי אתך בדרך, מה עשיתי? קיללתי אותך בכללה נמרצת. ומה אמרתי עליך איש אדמים ואיש הבליעל? אתה זוכר? זה היה מתי שיצאת כשאבשלום עלה. כי ידע עבדך כי אני חטאתי, והנה באתי היום ראשון לכל בית יוסף, לרדת לקראת אדוני המלך. הוא בא אליו ואומר, אני הראשון שהגעתי מכל עם ישראל, לבוא לבקש בסליחה מאדוני המלך. ויען אבישי בן צרויה, אומר לדוד המלך, מה? אתה הולך למחול לו? ויאמר, התחת זאת לא יומת שימי, מה אתה הולך למחול לו? כי קילל משיח השם, תהרוג אותו על המקום. כך אומר שימי, כך אומר אבישי בן צרויה לדוד המלך. למה? אדם שקילל וסרק אבנים על המלך, ומכנה אותו בכינוי גנאי, כינוי נמרצת, נואף, מואבי, רוצח, צורר, אתה הולך להשאיר אותו בתפקיד שלו? אתה לא הולך להוריד לו את הראש? איזה מדבר זה? שואל שימי, שואל אבישי בן צרויה. תשתמשו במילים, אני חוזר לבעל הטורים. ויען אבישי בן צרויה ויאמר, התחת זאת לא יומת שימי. איפה יש לנו עוד התחת? התחת אלוקים אנוכי, התחת אלוקים אני, הנה הפעם השלישית. ויאמר דוד, דוד פונה לאבישי בן צרויה, מה לי ולכם בני צרויה, כי תהיו לי היום לשטן. היום יומת איש בישראל? ביום ההכתרה שלי למלך, אתם הולכים לגרום לי להרוג בן אדם? כי הלא ידעתי כי היום אני מלך על ישראל. היום אני חוזר למנוחה שלי, ביום הזה אני ארצח? למה לא? לכאורה כן. למה נשמעו ויראו? אתה הורג אותו, מוריד לו את הראש, בפני 1,000 איש, כולם, טק, מוריד את הראש בבת אחת, מורד במלכות, הדין שלו בחרב, נוריד לו את הראש, וכולם יגידו, יעשו תמונה מזה, כולם יגידו, כל אלה שמרדו בדוד, איי, מה מחכה להם? אומר לו שימי בן גירו לדוד, אדוני דוד, תשמע, מלך, הגדלות שלו היא לא תמיד בזה שהוא הורג. מלך יכול להיות שהגדלות שלו בזה שהוא יודע לוותר, בזה שהוא יודע למחול. אם היו פה 1,000 איש וכולם יודעים שמחלת, זה יעבור לכולם. וכל האנשים שהלכו עם אבשלום יבואו לבקש סליחה, וככה כולם יתחברו אליך. ככה, אם תוריד לי את הראש, ומגיע לי שתוריד לי את הראש, אבל מה תהיה התוצאה? כולם יעזבו אותך, זאת תהיה התוצאה. יגידו, צריך לברוח ממנו, הוא יעשה בנו דברים נוראים, בוא נברח. אתה רוצה ככה או ככה? דוד המלך אומר מיד לבני צוריה, מה אתם רוצים? תהיו לי היום לשטן? היום שאני חוזר למלוכה, אתם רוצים להרוג מישהו? היום יומת איש בישראל? כי הלא ידעתי כי היום אני מלך על ישראל. היום הומלכתי. ומלך צריך לדעת לוותר, גם בזה הוא קונה את המלכות שלו. ויאמר המלך אל שימי, לא תמות. וישבע לו המלך. הוא לא אמר לו שלעולם הוא לא ימות. מה הוא אמר לו? היום. היום לא. ניפגש. יש לי זמן. ניפגש. היום לא. רבותיי, כתוב בחז"ל הקדושים, שאמר דוד המלך, אמר דוד המלך, הלמדה פשעים דרכך, ריבונו של עולם. אומרים חז"ל בגמרא באבידזור, אומרים חז"ל בגמרא בסנהדרין, שדוד המלך מורה איך חוזרים בתשובה ליחיד, וחטא העגל מורה דרך תשובה לרבים.
אומר דוד המלך, אני מבקש כל הזמן מהקדוש ברוך הוא, תמחו לי על חטא בת שבע, מזמור נונה לבית התהילים, מבוסס על זה. אם אני מבקש מחילה, ואני לא מוכל לשימי בן גיירו, איזה פנים יהיו לי, לבוא לקדוש ברוך הוא לבקש ממנו מחילה. אני חייב למחול לו, כי אני מבקש כל הזמן מהקדוש ברוך הוא שימחה לי. אז בבקשה, הוא יראה, ואז מה תהיה התוצאה? אם הוא יראה שאני מוכל, אז למה הקדוש ברוך הוא ימחה לי? אלה הדברים שכותבים רבותינו כאן בעניין הזה. רבותיי, נפלא ביוסר. שאלה אחת יש כאן. תשימו לו, שמגיע שימי בן גרו לבקש בקשה, כי ידע עבדך כי אני חטאתי, והנה באתי היום ראשון לכל בית יוסף, לרדת לקראת אדוני המלך. רבותיי, איפה הוא בית יוסף? הוא בית יוסף, הוא שייך לבנימין. איך נהיה כאן מה? איך נהיה כאן פתאום בית יוסף? מה קרה פה פתאום? הוא לא שייך לבית יוסף. למי הוא שייך? שייך לבנימין, זה מה שכתוב כל הזמן, איש ימיני, שייך לבנימין. מה התשובה? אומרים חז"ל את התשובה באופן נפלא. המדרש נמצא בשוחר טוב בתהילים. מזמור ג' אומרים חז"ל תשובה נפלאה, שאמר אותה רבי יונתן. מה פתאום הוא מזכיר כאן את הסיפור הזה, שהוא מבקש, בבקשה תזכור את העניין של בנימין. התשובה לכך, אומרים חז"ל, דבר נפלא. אני אקריא לכם מה שכתוב במדרש, ומזה נלמד דבר נפלא. אומר המדרש, שוחר טוב בתהילים, מזמור ג', פרק ג', נאמר אותו בעל פה. אומרים חז"ל, בא שימי בן גרו לדוד המלך, ואמר לשימי בן גרו לדוד המלך, אני אקרא, הנה באתי היום ראשון לכל בית יוסף לרדת לקראת אדוני המלך. שואל המדרש, הרי שימי היה משבט בנימין, ומה ראה להזכיר שהוא ראשון לכל בית יוסף? אומר המדרש, שויכר טוב רבי שמואל בר נחמני אולו מבובל, לשאול ג' דברים אחד מהם, מה ידכתיב, והנה באתי היום ראשון לכל בית יוסף. בבובל היה שלוש שאלות, הוא הגיע מבובל לשאול את חכמי ישראל מה פשט, אחד מהם, מה פתאום הוא מזכיר? אומר רבי יוינוסון, מה הייתם אומרים בוי בבובל? מה התירוץ שאתם אמרתם על השאלה הזאת בבבל? אומרו לו, ככה נו אומרים, כיוון ששימי בא אצל דוד, אומר לו, מה אחיו של יוסף גמלו אותו רע, והוא גמלן טובה, כך אני גמלתיך רעה, ואף אתה גמולי טובה כי יוסף, שגמל לי לכך טובה, שגמלו אותו רע. אומר לו רבי יוינוסון, יפה אתם אומרים, אלא שימו דובו מופלא מה הוא אומר, הנה באתי היום ראשון לכל בית ישראל, כל ישראל נקראו עד שם יוסף שנאמר, אולי יחנן השם שרית יוסף. אומר שימי לדוד, כל ישראל גמלו אותך רעה, ואני יותר מכולם, וכל ישראל יושיב ומקווים מה אתה עושה איתי. אם אתה מקבל אותי בתשובה, כל ישראל באים ומשלימים ממך. שתי פירושים, מה פתאום מזכיר את יוסף? מה למדנו כאן? הוא בא אליו ואמר לו, בוא תראה, מה שאני עשיתי לך, עשו אחים עם יוסף, אותו דבר. מה הם עשו? יוסף חשב שהוא מלך, ומה? הוא חולם חלומות שהוא מלך, ואז בא אחים, אמרו לו, מה? אתה מורד בדוד המלך, מה עשו? זרקו אותו לבור. אתם יודעים מה עשו איתו בבור? מה עשו בבור? זרקו עליו, חוץ מזה שיסו בו, כלבים. אז מה אתה עושה? הנה, אותו דבר, ראית? יפה מאוד. זרקו לבור, אותו דבר. כלבים וזה עשו אותו דבר. אחרי שהתברר לשבטים שהם טעו, ויוסף לא חולם חלומות, אלא זו הייתה נבואה, הם לא מתביישים לבוא אליו ולהגיד לו, אנא סנה, פשע אחיך וחטאתם, כי רעג מלוכה. אנחנו מבקשים סליחה. מה אמר יוסף? התחת אלוקים? אני? מה אתם חושבים? אני אפסיד את התקפיד שלי להיות בכיסא הכבוד? לא! לא אפסיד את התקפיד בכיסא הכבוד. ומחה להם. אומר לו, אומר שימי בן גיירו לדוד, תזכור מה עשה יוסף ותלך בעקבותיו. יוסף מחל, תמחול גם אתה. אתם יודעים מה הוא זכה? תפתחו שבט מוסר. תפתחו מגלה המוקס באופן ריש. תפתחו שמירת הלשון של החופץ חיים. שברגע שדוד המלך אמר, הניחו לו, השם אמר לו כלל, אתם יודעים איפה מקמו אותו? רגל רביעי במרכבה.
רגל רביעי במרכבה. למה? אם מלך יודע להבליג, אומר לו אבישי בן צרויה, תן לי, אני אוריד לכלב הזה את הראש, תן לי. עזוב אותו. השם אמר לו כלל. במילים האלה של השם אמר לו כלל, מה התוצאה שניתה? אמר, מחה לו. מחה לו! אמר, לא יעשה לך, אני ארוג אותך, אתה יודע מתי? היום לא, אבל בעת העתיד אני ארוג אותך. זכה דו ואפי מה שאומר לנו רבי שמשון מאוסטרי פולה, מה הוא זכה? אנה סנה! אם אתה תמחול, אתה יודע מה תהיה? אתה תהיה בתוך כיסא הכבוד. יהיה שור, אריה, נשר ואדם. אם אתה לא תמחול, מה יהיה? אנה. מה יהיה? רק אריה, נשר, אדם. שור לא יהיה שם. תחליט מה אתה רוצה. אומר שיוסף הצדיק, התחת אלוקים אני? אתם חושבים שאני הולך להפסיד להיות מתחת כיסא הכבוד? אני הולך להפסיד את הרגל הרביעי במרכבה? אני הולך להפסיד את הדמות של השור? בשום פנים ואופן לא. ויוסף מוחה להם, ודמותו נשארת במרכבה, זה דמותו של יוסף, שהוחלף השור, נכנס מה שראו חזר, נכנס כרוב. מה זה כרוב? כרוב זה מידה של תינוק. תינוק זה יוסף, יעקב הוא רב רבה, ויוסף הוא זוטרה, כמו שכתוב בחזל. רבותיי, אם אלה הדברים, כמו שדוד המלך, בשעה שאמר, הניחו לו, השם אמר לו כלל, אומר לנו השבט מוסר, כותב המגל העמוקס, נהיה רגל רביעי במרכובו, שיוסף הצדיק שמע את זה, אמר, מה? אתה חת אלוקים, אני הולך להפסיד את זה, בשום פנים ואופן אני לא הולך להפסיד את זה. אלא מה? אנחנו מלוותר להם, ובעזרת השם אני אזכה להיות רגל רביעי במרכבה. אלה הדברים. אם ככה, בסייעתא דשמיא, השם יכפר בעדים, טעיתי. אתה רוצה לחבר את ההפטרה לפרשה? יש לי חיבור יוצא מן הכלל. יוסף, כשמחה לאחים, אנה סנה, נכנס למרכבה ונהיה שם רגל של שור, ולא הורידו אותו. כשמגיע שימי בן גיירו, ומקלל את דוד המלך, ואומר דוד המלך, חניחו לו, השם אמר לו כלל, באותו משקל. הוא אמר לו כלל, אומר השבט מוסר, כותב מגל העמוקס, כותב חופץ חיים, אלא יכולה, אין מקור. אמנם יש איזה מקור מזויר פרשה סייקב, כך מביא הזוהר, כך מביא החופץ חיים, שזה נמצא בזוהר, ראיתי שמביא עם זוהר פרשה סייקב. פירוש הדבר, שהוא הפך להיות רגל רביעי במרכובו. זה מה שהוא נהיה כתוצאה מזה שהוא ויתר. למדנו מכאן, שחזל הקדושים אומרים לנו, שאדם שמבטר אף פעם לא מפסיד. צריך לדעת, אם הדין קובע, אז הדין קובע. אבל אדם שמבטר, האמרה הידועה, ששמעתי מפיו של הרב שטיינמן זצ"ל, מעולם לא ראיתי ולא שמעתי אדם שוויתר והפסיד. גם אם נראה בהתחלה שהפסיד, אבל בהמשך הוא יראה שהוא רק הרוויח, הוא לא הפסיד. אלה הדברים שנאמרו כאן בדברי רבותינו. אם ככה, בסייעתא דשמיא, שאתה רוצה לחבר את ההפטרה, את הצוואה של דוד המלך, אומרים כולם, הצוואה פשוטה מאוד. כתוב כאן, ויעקב אבינו מסתלק מן העולם, ומופיע אצל דוד המלך שהוא מסתלק מן העולם, מצאת כאן חיבור בין שניהם, מצאת בין שניהם אותו דבר, זה החיבור שמביא כאן בעל הטורים, ולכן אומר הרמב״ם, ולכן אומר הלבוש, וכולם אומרים שזה נקודת החיבור שישנה, שמופיע בשניהם הפסוק הזה, ויקרבו ימי דוד למות, ויקרבו ימי ישראל למות, וזה נקודת החיבור. אבל על פי מה שאמרנו עכשיו, יש לנו נקודת חיבור אחרת לגמרי. מה נקודת החיבור? נקודת החיבור שמה? שהוא הוצא, הוא מחל ונשאר בתוך כיסא הכבוד, והוא מחל ונכנס כרגל רביעי במרכבה, וזה שניהם ביחד, שניהם מחלו, ושניהם נהיו ביחד. עם אלה הדברים אני רק רוצה לסיים בעזרת השם בעוד תוספת אחת. אם אמרנו שרבי נתן מברסלב אומר שהוא גמר חנוכה, התחיל פורים, אני רוצה גם להתחיל את פורים. למה אני רוצה להתחיל את פורים? כי אני עובד עכשיו על פורים, אני עובד על ספר חדש לקראת פורים, אז הראש שלי נמצא בפורים כל הזמן. אז אומר לי, ואני נמצא שם, אז כל מה שאני מריח פורים, אני בתוכו. רבותיי, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. רבותיי, בן קיש, בן שמעי, שמעי, אתם יודעים מי זה שמעי? שמעי בן גיירו, והוא קיללני, קיללני מרצת. הניח אותו דוד המלך, אל תהרגו אותו. כתוב בחז"ל במדרש שוחר טוב, בי כאיש דוד המלך, בשעה שהקדוש ברוך הוא יציל את עם ישראל מגזרס פעם, מגזרס הומון והחשווירויש, תזכור אותי לטויבו. ביקש דוד המלך, ריבונו של עולם,
כשיגיע הזמן שתעשה את הנס למרדכי היהודי מגזרת המן, אל תשכח אותי, אומר דוד המלך, תזכור אותי. כל אחד שואל את עצמו, מה קרה? מה הוא בלחץ שיזכרו אותו דווקא אצל הומון? מה קרה? למה לא יזכרו אותו אצל היבונים? מה דווקא אצל הומון? מה קרה? מה התשובה? דוד המלך אחראי על הצלה של עם ישראל. למה? כי אם הוא היה הורג את שימי על המקום, מה היה קורה? לא היה נולד מרדכי היהודי. כל מה שנולד מרדכי היהודי בגלל מה? שהוא לא נגע בשימי. הוא לא נגע בשימי, אמר, הניחו השם, אמר לו כלל, ואז מה? נשאר שימי, נשאר שימי, יצא מרדכי. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה השארת את שימי, כדי שיצא מנו מרדכי, חייך, שעל שמחו אני קוי רוי. אני קורא אותו על השם שלך. איפה הוא קורא אותו על השם שלך? איש יהודי היה בשושן הבירה. שואלים חזל, איש יהודי, הכוונה שהוא מיהודה. הוא לא מיהודה, הוא מי? בנימין. אז איך אתה אומר מיהודה? מה התשובה? התשובה היא, אומרת הגמרא, אובי מבנימין, ואם אוי, מיהודו. חזל במדרש יעל קושימויני באסתר המלכו, אומרים לא ככה. אומר לו הקדוש ברוך הוא לדוד, אתה נמנעת מלהרוג אותו? למה נמנעת מלהרוג אותו? למה? תדע שראית שיצא מנו מרדכי היהודי, אז אמרת מה? בוא נחכה עד מתי שהוא יזדקן, יצא מרדכי היהודי, אז תהרוג אותו. אני חולו השם אמר כלל, נחכה עד שיצא מנו מרדכי היהודי, ויתחיל ההצלה של פורים. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, תזכור אותי. תזכור אותי בימי מרדכי ואסתר, אמר אני אזכור אותך, בטח אני אזכור אותך, איפה? איש יהודי, מה זה איש יהודי? משבט יהודה, איזה שבט יהודה? אומרת הגמרא, יש אחד שאומר, לא, משבט יהודה, אמא שלו. דוד המלך אמר לו, קדוש ברוך הוא, אני אזכור אותך, איפה אני אזכור אותך? איש יהודי, את תיקרא על שמו. רבותיי, שואל הספר, הלילה זה מרדכי, שאלה יפה מאוד. תגיד, מאיפה למד דוד המלך, שאפשר להמתין עם עונש כזה? להמתין, מה הוא אמר? נחכה עד מתי? נחכה עד שהוא יזדקן, והרגע שיצא מנו כבר, יצא מנו, מרדכי היהודי, נוכל להרוג אותו. נפלא מאוד. מאיפה הוא לקח את הדבר הזה? מאיפה הוא לקח את הזכות הזאת שאפשר לעשות את זה? אומר הספר הלילה זה מרדכי, פירוש מאוד מאוד יפה. אתם יודעים מאיפה הוא למד את זה? הרי ידוע לכולם שדוד המלך בא ממרות המואביה. כתוב בגמרא במסכת בבא קמא, אומרת הגמרא, שמוישה רבינו עשה קל וחומר בעצמו, ואומר, ומה המדיינים שלא באו אלא לעזור את מואב, אמרה תורה, צרור את המדיינים וכיתם אותם. הרי עיקר החטא היה עם מי? עם נות מואב. המדיינים באו לעזור להם. אומר הקדוש ברוך הוא, צרור את המדיינים וכיתם אותם. למה? הדבר מה שהם עשו צריך לטפל בהם. יפה מאוד. אמר מוישה רבינו, אם את המדיינים עושים ככה, מואבים עצמם לא כל שכן. אם אלה שבאו לעזור מטפלים בהם, אז אלה שעשו את גופיו של עבירה, לא ככה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא כשם שעלה על דעתך, עלה על דעתי. לא מה שאתה חושב, אני חושב. למה לא? מסיבה פשוטה מאוד. אתה חושב, אתה עושה קל וחומר עם האצבע. אני לא מרשה לגעת את מואב. למה? לא לגעת, לא באמון ולא במואב. למה? שתי פרדות טובות עתידות לצאת מהם. רות המואביה ונעמה האמונית. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תיגע לא בהמון ולא במואב. למה? אני צריך להוציא מהם את רות המואביה. יוצא שאף על פי שהם חייבים מיתה מן הדין, אם את המדיינים הורגים, אז ודאי הורגים את מי? את המואבים ודאי שהורגים. אמר לקדוש ברוך הוא, קל וחומר לא עובד כאן. למה קל וחומר לא עובד כאן? מסיבה פשוטה מאוד. כי יש לך מה? צריך להוציא החוצה את רות המואביה. אם תעשה קל וחומר, אין דוד המלך. כל דוד המלך נשאר בגלל מה? בגלל שמשאירים את מואב. אמר דוד המלך, אם הקדוש ברוך הוא אמר להשאיר את מואב, למה? כי עתיד לצאת ממנו. מה? רות המואביה, אני אחכה עם שימי, למה? כי עתיד לצאת ממנו, מרדכי היהודי. הוא עשה, אם הקדוש ברוך הוא שם אמר לו את הדבר הזה, אז ממילא מה? אז זה סיבה שיוולד. יוצא שהקל וחומר שהוא עשה, זאת הסיבה שבעצם הוא השאיר אותו. אז הוא אמר, אם הקדוש ברוך הוא כך אמר לי לגבי עמון ומואב, אז ודאי שאני אעשה את זה עם שימי. עד כאן הדברים שמופיע בספר הלילה זה מרדכי. רבותיי, בא הספר שבט מוסר לרבי אליהו כהן מיזמיר ואומר, פרק דרב לזר את פרק נון. בימי מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש איש ימיני,
אומר המדרש, מרדכי, שהייתה תפילתו נכנסת לפני הקדוש ברוך הוא כשמן ערב, בן יאיר, שהיה מאיר פנים בהלכה, בן שימי, שקילל את דוד, בן קיש, שהקיש דלתי רחמים ונפתחו לו. שמעתם? זה התפלל ונפתח לו, זה העיר לו הפנים, ושימי, על הפנים בעצמם, לא נפתחו לו הפנים. הוא, מה הגדולה שלו? הוא קילל את דוד. שמעתם שבח? תנת ואליה מופיע, פרקי דרב לזה, פרק נון. שמעתם? בימי מרדכי בן יאיר בן שימי בן קיש, אומר המדרש, בן שימי שקילל את דוד. איזה שבח זה, אתה אומר. הוא פתחו לו דלת, הוא עירו לו פנים. מה השבח? כותב ולא עוד אלא, לבעל השבט מוסר. אני מקריא. וגם זהו מכלל שבוחוב. גם זה השבח של מרדכי. למה? אל תתמע. איך עלה מרדכי לגדולה כזאת להיות שני למלך אחשוורוש? שמלך מהודו ועד כוש. הרי אבן הוריד את הבעתו והעביר אותה למרדכי, שחלט על שלי עולם. וכמעט היה מלך על היהודים, כדכתיב וגדול היהודים. ואיכה בפרק דרב לזר, אומר רב פנחס, מלך מרדכי על כל היהודים. והוא כיוון שאין ממנים פרנס על הציבור, אומר תגמרה ביום אחד בית, אלא אם כן יש לו קופה של שרצים תלוי מאחריו. כך אומר תגמרה, לא ממנים רק מי שיש לו, יש לו קלון. מי שיש קלון, אפשר למנות אותו. צריך להביא את זה. צריכים להביא את זה ל-11 בני הומון, שידעו מה שנעשה פה. טוב, רבותיי, ממנים מישהו שיש לו קלון, זה מה שכתוב כאן. הבוי צי, הלאה. יוצא שמה? מה הקלון שיש למרדכי? שהסבא שלו הוא שימי. ומה עשה שימי? קילל את דוד המלך. אומר, אתה יודע איך הוא גדל? הרי אין ממנים פנס על הציבור, אלא אם כן יש לו קופה של שרצים. מה לעשות למרדכי? אין קופה של שרצים. מה הקופה של שרצים שלו? שיש לו סבא שקוראים לו שימי. ואיזה שרצים יש לו? שהוא קילל את דוד המלך. יוצא של מה הוא אומלך? זה שהוא קילל, הוא הביא את השרצים שמינו את מרדכי היהודי, שהיה מלך על כל העולם. זה ביור ולא עוד אלא של רבי אליהו כהן מזמיר. הנה, כיוון שדוד המלך לא ימיתו לשימי מן השמיים, וגם הוא לא נגע בו. העליות מרדכי עתיד לצאת ממנו, כדעית אביאל קושימויני. נמצא שבסיפור שהיה עם שימי בן גרו שקילל את דוד, הוא בכלל מעלת שבחיו. למה? שראה את חשיבותו ומעלתו של מרדכי היהודי, לפני הקדוש ברוך הוא, שאף על פי שקילל שימי לדוד, לא נהרג שימי, בעבור שעתיד לצאת ממנו מרדכי היהודי, והוא אין עדות גדולה מזו המעידה על צדקותו של מרדכי היהודי. אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא. כאשר אתה בא לדעת מאיפה מתחיל פורים, פורים לא מתחיל ממרדכי היהודי, פורים לא מתחיל בשיבא בן גרו. אתה יודע מאיפה מתחיל פורים? מהתחת אלוקים אני, משם זה מתחיל. למה תחת אלוקים אני? כי אומר לנו בעל הטורים, מהתחת אלוקים אני, נמנע דוד המלך מלהרוג את שימי. מזה שהוא לא הרג את שימי יצא מה? מרדכי היהודי, מזה הוא יצא. יוצא שמה? זה שהוא לא הרג אותו, מזה יצא חוצה. אם ככה שאתה שואל מאיפה פורים התחיל? פורים התחיל מהתחת אלוקים אנוכי. כשיוסף מחל מגיע את שימי בן גרו לדוד המלך ואומר, אני כמו ראשון לבית יוסף, כמו שיוסף מחל, תמחל גם אתה. יוסף מחל, הוא גם מחל. מיוסף כדוע לכולם, יצא משיח בן יוסף. מזה שדוד המלך לא הרג את שיבי מנגרו, מה הוא יצא ממנו? שנעשה רגל רביעי במרכבה. אם ככה בסייעתא דשמיא, שאתה רוצה לחבר את הפרשה הזאת עם ההפטרה, חוץ מזה שכתוב בשניהם את אותו דבר, ויקרבו, אולי, והשם יכפר בעדים תהיתי, אולי החיבור הוא, כמו שיוסף מחל, באותו דרך גם בא דוד המלך ומחל לשיבי מנגרו. יש כאן נקודה, בזה שהוא מחל, הוא נהיה סנה, הוא לא הורידו אותו ונהיה ענה, אלא נהיה שור אריה, נשר אדם. באותו דרך, אומר לנו המגל המוקס אופן ריש, נעשה דוד המלך בזה שהוא אמר, הניחו לו השם, אמר לו כלל, הוא הפך להיות רגל רביעי במרכבה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, מסיימים בסייעתא דשמיא את חומש בראשית, חזק חזק ונתחזק, אם הזוהר אומר, ויוגד ליוסף והנה אביך חולה, אביך זה הקדוש ברוך הוא, שהוא חולה אהבה לגאול את ישראל, היא רצון שנזכה לראות את הגואל במהרה בימינו.